כולם ברוכים הבאים לאתגר הפנדלים, רוי נגד פלג. מתחילים. אם פלג עוצר את זה, כולם נרשמים לערוץ. שלוש בעיטות אחרונות, או שתיים, שתי בעיטות אחרונות, לא מבקיע. איזה בעיטה, אבל לא גול. החלפה בין השוער לשחקן לא גול. האם אחד מהם יבקיע גול אחד לאורך כל המשחק הזה? וואו, איזה בישול! אוי, זה היה גרוע נורא. עכשיו, שתי בעיטות אחרונות, והאם זה יהיה גול? גול. לא גול. בעיטה אחרונה. האם זה הולך להיות פצצה מטורפת? לקורה. כולם להירשם לערוץ ולשים לייק. ביי.